עוד מעשה גבורה אחד, עוד מעשה גבורה, בכל ספרד עוד יכתבו על דון קישוט שירה. שלום ילדים, אתם עומדים לצפות בהצגה דון קישוט של תיאטרון המדיאטק. דון קישוט חולם להיות אביר הכי מפורסם בכל ספרד. הוא קורא בספרים שלו על אגדות ואבירים, אבל הדבר הנורא ביותר שהוא קורא עליו בספר זה על הענק, האיום ונורא, שמאיים להשמיד את כל ספרד. ענק עם פה, עם פה עצום ש... שאיש מעולם לא הביס. הוא שתה את כל האגמים והנערות של ספרד, ולכן יש בצורת. דון קישוט מחליט לגייס אליו להרפתקאות את העוזר שלו, את סנצ'ו פנצ'ה. אבל כשבסוף מתברר שהענק הנורא הוא לא בדיוק מה שהספר תיאר, החברות של דון קישוט וסנצ'ו פנצ'ה עומדת במבחן רציני מאוד, ודון קישוט יצטרך לגלות מה זה באמת אומר להיות גיבור אמיתי. ראשו של הענק מחוסה קרניים, פיו נוטה פרי, סנצ'ו! הידיים רוצות להגיע אל האוזניים. אתה לעולם לא תהפך לגיבור אמיתי אם אתה תמשיך להתנהג ככה, גיבור. אני בתור ילד הייתי ילד שמאוד אוהב להמציא סיפורים, מאוד אהבתי לדמיין, וגם כמבוגר אני מאוד אוהב לדמיין. אז רציתי להביא איזשהו חומר שמדבר על הדבר הזה, על היכולת לדמיין ולהמציא סיפור ולחיות אותו באמת וליהנות ממנו. ההצגה דון קישוט מבוססת על הספר דון קישוט מאת מיגל דה סרבנטס, שהוא היה סופר ספרדי, הוא חי בספרד לפני 400 שנים. וזה בעצם ספר שמדבר גם על דמיון, על הכוח שיש לדמיון להפוך מציאות שהיא רגילה למשהו מעולם הפנטזיה ולמשהו מקסים, וגם מדבר הרבה על חברות ועל איך כל מסע הופך הרבה יותר נעים מתי שעוברים אותו ביחד. האם תניף את חרבך ותילחם לצידי מול הענק? ברור, אני כל כך רוצה להילחם איתך, אני פשוט לא יודע איך. אני אלמד אותך איך להיות גיבור אמיתי. אני חושב שבמחזה היו כמה דברים שמאוד מאוד דיברו אליי. קודם כל, הדבר שהכי תפס אותי בקריאה ראשונה זה ההומור שיש בו. עוד דבר שמאוד משך אותי במחזה ושאני מאוד אוהב, זה שהוא עוסק בעניין הזה של חברות בצורה מורכבת. אפשר לראות שהם חברים מאוד מאוד טובים ומאוד מאוד קרובים, ועדיין עוברים כל מיני התמודדויות לא פשוטות, ואולי גם בוחרים להתנהג בכל מיני צורות שאנחנו יכולים להסתכל עליהן מהצד וללמוד מהן קצת על איך אנחנו מתייחסים לחברים שלנו ולאנשים שקרובים אלינו. נעשה הכל בשביל המטרה, בשביל המטרה, בשביל ה... מה זה? סנצ'ו פנצ'ה? אתה הפלת את חרבי. אני? סנצ'ו פנצ'ה? הצלחתי! סנצ'ו פנצ'ה הוא מצחיק, תמים מאוד. הוא כמו ילד קטן שמגיע ושם את כל הרגשות שלו בפני דון קישוט, את הפחדים שלו, את החששות, את מה שהוא באמת מרגיש בפנים, והכל יוצא החוצה. ככל שההצגה מתקדמת ככה גם מגלים שהוא מאוד מאוד חכם, והוא מאוד מעריך את החברות, בעיקר מול דון קישוט, והנאמנות שלו היא משהו שככה מוביל אותו. ברגע האחרון שדון קישוט מבין, הוא אומר לי, גיבור אמיתי זה גיבור שהוא חבר. ובשבילי אני חושב שזה, גם בחיים האמיתיים, זה אחד הדברים שהם יותר חשובים. אדוני דון קישוט! סנצ'ו! אני חיפשתי אותך בכל מה, גם אני חיפשתי אותך! זאבים, הצילו! אני חושבת שהדבר הכי בולט בבמה, שזה גם התפאורה וגם התלבשות, זה בעצם הבחירה של העבודה מתוך הספר. וכמו שדון קישוט הוא גיבור שמבחינתנו יצא מהספר לספר את הסיפור, ככה רצינו שכל הדברים שהוא מדמיין והדברים שהוא מספר עליהם ושהוא נתקל בהם בדרך, בעצם ייצאו החוצה מתוך הספרים. אז אני אומר שאתם תפגשו קופץ מתוך הספר ויוצא החוצה,
ודרקון, ועוד הרבה דברים והפתעות יוצאים מתוך עולם הספרים, כמו לקחת את הספר הזה ולהפוך אותו לסוס של, של דון קישוט, בעזרת, אנחנו מרימים לו את האוזניים, פותחים את הספר וממש איכשהו מתיישב עליו ומתחיל לרכוב עליו ופתאום להפיע חיים בתוך הדבר הזה, בתוך הספר. כלומר, העולם שלם, הפנטזיה שהוא רואה, קמה לתחייה על הבמה. אבל איך רוכבים על חמור? כמו שרוכבים על סוס. אבל איך רוכבים על סוס? כמו שרוכבים על חמור. כשהגעתי לחדר חזרות, אז שני השחקנים כבר מאוד מאוד הכירו והבינו את הדמויות שלהם. דון קישוט הוא מאוד גאה, הוא אפילו יהיר, קצת תבסי, גם השריון שלו כזה הופך אותו לזקוף, וסנצ'ו פנצ'ו הוא כמו, הוא כמו ממתק, הוא פשוט כל כך חיובי וקופצני, והוא גם תומך כל הזמן בדון קישוט, אבל הוא גם הרבה פעמים מחזיק אותו. חלק מההשראות שלי בתוך העבודה היו מאוד קשורות לזה שבין השחקנים יש הבדלי גובה מאוד מאוד קומיים. וכל פעם שסנצ'ו פנצ'ו הקטן תוקף את דון קישוט הגדול, תמיד יש שם איזו הזדמנות לעשות משהו מצחיק. החיים הם לא רק הרפתקן, ראם היפה הטבע. בשמיים כוכבים צורכים, העולם מלא בצבע, וריח בוסם של פרחים. כל ההצגה מדברת על מה זה להיות גיבור. אז השאלה שלי, כשאני התחלתי להלחין את המוזיקה להצגה, זה איך מלחינים מוזיקה לגיבורים? מה זה מוזיקה לגיבורים? זאת אומרת, דון קישוט מסמל לנו את הגיבור הקלאסי, את האביר עם השריון, וסנצ'ו פנצ'ו בהתחלה הוא פשוט החבר שלו, הוא זה שמתלווה אליו לכל המשימות. הוא הרבה יותר צנוע, רגוע, אולי לפעמים גם קצת פחדן, קצת מפחד על המקום שלו. אז אנחנו נשמע חצוצרות, ואנחנו נשמע תרועות, ואנחנו נשמע כל מיני רגעים במוזיקה שיהיו כאלה כמו ניצחון גדול. עוד מעשה גבורה אחד, עוד מעשה גבורה. בכל ספרד עוד יכתבו על דון קישוט שירה. עוד מעשה גבורה, מעשה גבורה. ומצד שני אנחנו נשמע גם מוזיקה רגועה. מה זה גיבור שהוא לא הגיבור המוכר לנו מהתרועות ומהחצוצרות ומהגיבורי על, אלא מה זה גיבור שהוא בא יותר מהמקום השקט, הרגוע, הנינוח. גיבור אמיתי יודע להבחין בין ענק לבין תחנת רוח. ואני לא גיבור אמיתי. אני לא. הספרים שלך והדמיון שלך, הם הופכים את העולם למקום הרבה יותר צבעוני ויפה. אתה יכול להסתכל על אבן ולראות יהלום. להסתכל על עורב ולראות דרקון. להסתכל על תחנת רוח ולראות ענק. אני לעולם לא אהיה גיבור אמיתי. אתה הגיבור שלי, דון קישוט. נראה לי להיות גיבור זה להיות נאמן לדברים שאתה מאמין בהם ולמי שאתה, להתעקש על הדברים שחשובים לך ולא לוותר ולא להתיישר לפי מה שאחרים חושבים ואנשים אחרים אומרים, אלא להישאר נאמן לעצמך. מכשולים יש המון גם בחיים וגם בהצגה, יש לדון קישוט המון המון מכשולים. אבל היופי הוא, וזה מה שהופך גיבור לגיבור, זה בעצם מי שמצליח לגבור על כל הפחדים והמכשולים וללכת עם החלומות. אפשר לבד אבל עדיף יחדיו לגבור על כל מכשול בדרך, גם בחשך בלי נר וגם אחרי מכה בברך, ביחד קל הרבה יותר.